ואחת. שלום, אני בית. מה אני עושה? אני הולכת בשדה. ונעמי איתי. אני נושאת אותך. השמש בא. אני נושאת את נעמי בשדה בערב. זה שור. שור. ויום השביעי, שבת ליהוה אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ובתך, ועבדך ואמתך, ושורך וחמורך וכל בהמתך. ויום השביעי, שבת ליהוה אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ובתך, ועבדך ואמתך, ושורך וחמורך וכל בהמתך. שור ושה. בקר. בקר. שור. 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 צאן. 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 שא. שא. שא, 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 שא. זה, שא, שא. השא בהר. השא בהר. השור שותה מים מן הים. השור שותה מים מן הים. השא אוכל עלה. השא אוכל עלה. האישה נושאת את השא. האישה נושאת את השא. הילדה נושאת את השא. הילדה נושאת את השא. הרועה נושא את השא על שכמו. הרועה נושא את השא על שכמו. השא הזה בשדה. השא הזה בשדה. אברהם, אמור השא הזה בשדה 5 פעמים. השא הזה בשדה, השא בשדה, השא בשדה, השא הזה בשדה, השא הזה בשדה. לשון השא. לשון השא. שיני השא. שיני השא. קרן השא. קרן השא. אוזני השא. עין השא. עין. עין השא. שא כבשים. שא כבשים. שא עזים. שא עזים. שא כבשים. שא עזים. שא עזים. שא כבשים. שא כבשים بن 4 חודשים. סה כבשים בן 4 חודשים. סה כבשים בן 6 חודשים. סה כבשים בן 6 חודשים. סה כבשים זכר בן שנה. סה כבשים זכר בן שנה. סה עיזים נקבה בת 3 שנים. סה עיזים נקבה בת 3 שנים. סה כבשים זכר בן 5 שנים. סה כבשים זכר בן 5 שנים. סה כבשים נקבה בת 2 שנים. סה כבשים נקבה בת 2 שנים. זאת הבהמה אשר תאכלו. תאכלו יקטול. אתם תאכלו. יש אתנח. תאכלו, תאכלו, תאכלו. זאת הבהמה אשר תאכלו. שור, זה כסבים. כסבים כמו כבשים. כבש או כסב. כבשים או כסבים. שור סה כסבים וסה עיזים. זאת הבהמה אשר תאכלו. שור סה כסבים וסה עיזים. לא תזבח. תזבח יקטול. אתה תזבח. לא תזבח ליהוה אלוהיך שור ושה אשר יהיה בו מום. לא תזבח ליהוה אלוהיך שור ושה אשר יהיה בו מום. כל דבר רע. מה זה מום? מום. דבר רע. מום. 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 יש בכלב מום. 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 יש בסוס מום. יש בסה הזה מום. יש בו מום. יש בשור הזה מום. יש בו מום. לא תזבח ליהוה אלוהיך שור ושה אשר יהיה בו מום. כל דבר רע. לא תזבח ליהוה אלוהיך שור ושה אשר יהיה בו מום. כל דבר רע. איה הסה. אברהם ויצחק בנו עולים אל ההר. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי. ויאמר הנני בני. ויאמר הנה האש והעצים ואיה הסה לעולה. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה האש והעצים, ואיה הסל עולה. מה זה עולה? עולה. לא, אברהם, לא עולה. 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 מה זה עולה? עולה. עולה. זה מזבח וזבח עליו. והאש תאכל את כל הזבח. ואחרי כן אין בשר, כי אכלה האש את הכל. זאת עולה. עולה. מה עשה יצחק? שאל לאביו לאמור, איה הסה לעולה. איה הסה לעולה. הנה האש והעצים, ואיה הסה לעולה. מה ענה אברהם? כה אמר אברהם. ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו הסה לעולה בני. אלוהים יראה לו הסה לעולה בני. אלוהים יראה לו. יראה יקטול, הוא יראה. אלוהים יראה לו. לאלוהים. אלוהים יראה לאלוהים. אלוהים יראה לו הסה לעולה בני. ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו הסה לעולה בני. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, יהוה יראה. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, יהוה יראה. שאל לשלום. שאל לשלום. אברהם, שלום. שלום. השלום לך? מה עשית הבאת? שאלה לאברהם לשלום. בית שאלה לאברהם לשלום, לאמור, השלום לך? שלום לי. מה עשה אברהם? ענה. אברהם ענה את בית, לאמור, שלום לי. כלב, השלום לך? שלום לי. נתן, השלום לך? שלום לי. יפה. דבורה, השלום לך? שלום לי. השלום לך, רבקה? שלום. השלום לך, יעל? שלום. השלום לכם? שלום לנו. שאלתי לנערים לשלום. ויענו אותי לאמור שלום לנו. ותשאל בית לאברהם לשלום, לאמור, אברהם, השלום לך? ויען אברהם לאמור, שלום. וישאל אברהם לבית לשלום, לאמור, השלום לך? ותען בית ותאמר, שלום לי. וישאל אברהם לשלום נעמי, לאמור, ונעמי ביתנו, השלום לך? ותען בית לאמור, גם לך שלום. ותשאל בית לשלום צדקיהו, לאמור, וצדקיהו, השלום לו? שלום. יוסף שאל לשלום אביו. ויהיו בני יעקב בארץ מצרים, בבית יוסף. ויבוא יוסף הביתה. ויתנו לו את המנחה אשר בידם. וישתחוו לו ארצה. וישאל להם לשלום. ויאמר, השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי? ויאמרו, שלום לעבדך, לאבינו, עודנו חי. וישתחוו. איה אחי יוסף? בבית יוסף. בארץ מצרים. לשלום מי? שאל יוסף. לשלום יעקב אביו שאל. שאל לאחיו לאמור, השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי? מה ענו אחיו? מה ענו? כה ענו, שלום לעבדך, לאבינו, עודנו חי. ויהיו בני יעקב בארץ מצרים, בבית יוסף. ויבוא יוסף הביתה. ויתנו לו את המנחה אשר בידם. וישתחוו לו ארצה. וישאל להם לשלום. ויאמר, השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי? ויאמרו, שלום לעבדך, לאבינו, עודנו חי. וישתחוו. ואחי יוסף לא ידעו, כי יוסף אחיהם הוא. לא ידעו. ואחרי כן הגיד להם, כי יוסף הוא. דוד שאל לשלום יואב. ויצא יואב, שר צבא דוד, למלחמה, וכל צבא ישראל, ואוריה החיתי עמו. וישלח דוד אל יואב, שלח אלי את אוריה החיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו. וישאל דוד לשלום יואב, ולשלום העם, ולשלום המלחמה. וישלח דוד אל יואב, שלח אלי את אוריה החיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו. וישאל דוד לשלום יואב. השלום ליואב. ולשלום העם. השלום לעם. ולשלום המלחמה. והמלחמה. שלום.